פרשת לך לך, פרק י"ב. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך, והיה ברכה. ואברכה מברכך, ומקלליך האור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני, וילך איתו לוט, ואברהם בן 75 שנה בצאתו מחרן. וייקח אברהם את שרי אשתו, ואת לוט בן אחי, ואת כל רכושם אשר רכשו, ואת הנפש אשר עשו וחרן, ויצאו ללכת ארצה כנען, ויבואו ארצה כנען. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה, והכנעני אז בארץ. וירא אדוני אל אברהם ויאמר, לזרעך אתן את הארץ הזאת, ויבן שם מזבח לאדוני הנראה אליו. ויעתק משם ההרה, מקדם לבית אל, וית אוהלו בית אל מים והעי מקדם, ויבן שם מזבח לאדוני, ויקרא בשם אדוני, ויישא אברהם הלוך ונסוע הנגבה. ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה לגור שם, כי כבד הרעב בארץ. ויהי כאשר הקריב לבוא מצרימה, ויאמר אל שרי אשתו, הנה נא ידעתי כי אישה יפת מראה את, והיה, כי יראו אותך המצרים, ואמרו אשתו זאת, והרגו אותי ואותך יחיו. אמרינה אחותי את, למען ייטב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך. ויהי כבוא אברהם מצרימה, ויראו המצרים את האישה, כי יפה היא מאוד. ויראו אותה שרי פרעו, ויהללו אותה אל פרעו, ותוקח האישה בית פרעו. ולאברהם היטיב בעבורה, ויהי לו צאן ובקר וחמורים, ועבדים ושפחות ואתונות וגמלים. וינגע אדוני את פרעו נגעים גדולים ואת ביתו על דבר שרי אשת אברהם. ויקרא פרעו לאברהם ויאמר, מה זאת עשית לי? למה לא הגדת לי כאשתך היא? למה אמרת אחותי היא? ואקח אותה לי לאישה, ואתה הנה אשתך, קח ולך. ויצב עליו פרעו אנשים, וישלחו אותו ואת אשתו ואת כל אשר לו.